<תקש> אז אני יכול לשתף אותך באופן אישי, שאני הייתי במשך שנה, שנה וחצי מנהל מכירות בחברה גדולה, ויצא <תקש> לי להתקל לא מעט באישו הזה, שגם בגיוס עובדים וגם בעובדים שכבר היו נוכחים, האם אנשי מכירות טובים זה בהכרח אנשים ורבליים, שלא מתביישים, מוחצנים, שבעצם תופסים, בוא נגיד, את הלקוח מהאוזן, או כל אחד יכול להיות בעצם איש מכירות טוב עם קצת אימון וקצת דגשים והכשרות מסוימות, כל אחד יכול להיות מוכר טוב. <תקש> ולדעת לשחות טוב. קודם כל, שאלה מעולה, אגב, איפה עבדת? אני עבדתי בחברת תעופה גדולה. אתה רוצה להגיד את השם או שזה חסוי? אפשר להגיד קשרי תעופה. אה, סבבה, מכיר, סבבה. Uh, אגב, מצחיק משהו שעלה לי עכשיו, <laughs> uh, yeah. AIG, בזמנו לא קיבלו אותי לעבוד שם, ובדיוק השבוע, אחת uh, מהמנהלות של AIG שלחה לי באינסטגרם שהם רוצים שאני אבוא לעשות להם הדרכה. אחלה סגירת מעגל. <laughs> מדהים. כן. מדהים. עכשיו, לגבי שאלתך, האם כל אחד... הסכמת לזה, אגב? אנחנו במגעים. חייב, כן. לשאלתך, האם כל אחד יכול להיות איש מכירות? חד משמעית כן. האם צריך להיות ורבלי או כל מיני דברים שאמרת? ממש לא, כי שוב, אני לוקח את זה על עצמי. אני שלושה חודשים ראשונים לא הצלחתי למכור. הייתי גמור מהחיים שלי על סף פיטורים. אם אני הצלחתי ללמוד את הדבר הזה, הרי מה זה מכירות? אם אנחנו מחלקים את זה לפרמטרים בסופו של יום, שפת גוף, שפת גוף אפשר ללמוד ולהתאמן. טונציה, טונציה אפשר ללמוד ולהתאמן. אנרגיות. דבר שאפשר לשפר ולעבוד עליו. עכשיו, לא רק שאני הצלחתי לעשות את, הד... את המעבר הזה ואת השינוי הזה, זה גם האנשים שאחר כך הייתי מעסיק במוקד. במוקד שלי גם, כשפתחתי מוקד, אמרתי, אני לוקח גם את כל הסיפורי סינדרלה למיניהם, אלה שגם לא קיבלו אותם בחברות הגדולות וזרקו אותם מכל המדרגות, זה אנשים שאני רוצה עצמי. זה אנשים שאני אקח אותם ויהפוך אותם. והייתי לוקח אנשים בלי ניסיון, אתה יודע, שבאים עליי uh, טבחים, מלצרים, ברמנים, כל מיני עבודות כאלה. אנשים שבמקרה הטוב עובדים uh, 250-300 שעות בחודש, מרוויחים 7-8 אלף שקל. אתה בא לוקח בן אדם כזה שהוא בא לך גמור לרעיון עבודה, גם בלי אנרגיות, בלי כלום, אבל מספיק שאתה רואה איזה שהוא ניצוץ שם בעיניים. ואתה מזהה את הדבר הזה, ואתה הופך לו את כל הקופסה, ואתה יודע, הוא נכנס אליך אחרי כמה חודשים עם תלוש לחדר של נגיד 15,000 ב-150 שעות, שהוא מרוויח כפול כסף בחצי מהזמן שהוא עבד, אז אתה מבין שזה כל אחד יכול. מדהים. האמת היא, אני יכול לספר לך בחווה האישית שלי, שאני נגיד הגעתי מהצבא, ישר לעולם המכירות, הגעתי לרעיון, רעיון העבודה הראשון שהיה לי זה באמת בקשרי תעופה, בתור נציג מכירות, התקבלתי. ואתה יודע, הקורס ההכשרתי הראשון זה בעצם קורס של הפעלה דיגיטלית של כל המערכת. <אח> שמי שמכיר אותי, שגב בטח יודע, שאני לא איזה איש דיגיטל מטורף ולא אחד המתכנתים הטובים יותר, אבל הבנתי את המערכת, הבנתי איך הדברים עובדים, ואני זוכר את המשמרת הראשונה שלי, אני לא אשכח את זה לעולם. הגעתי למשמרת ראשונה, יום שישי בבוקר, אני לא סגור על איך המחשב <אח> עובד בכלל. ואני פשוט מוכר, ואנשים מתקשרים אליי בטלפון ואומרים לי, אני רוצה בטומי, אני רוצה בורקס, אני רוצה זה. אני לא מכיר את היעדים האלה, אבל אני מוכר להם, ואני לא אשכח את זה שאני תופס איזה מישהי מהתמיכה אצלנו, זה נקרא תופס מישהי באוזן, אומר לה, בואי רק תתפעלי לי את המחשב, אני סוגר הזמנות. כאילו, באתי באטרף, ובגלל זה אני רוצה להתעקש על זה יותר. כאילו, אני יכול להגיד לך, אני קצת מעיד פה על עצמי, שאני באתי, הייתי מפקד בצבא, והנושא של דיבור וש יצא לעולם המכירות, היה ממש אינטואיט עבורי, אתה מבין? Mm -hmm. אז, ואני יכול להגיד לך שאצלנו בקשר התעופה, אני מסכים, לא השקענו יותר מדי בקטע של הפיתוח של העובדים, ולא התעמקנו יותר מדי בלקדם עובדים, כמו שאתה מתאר, mm -hmm. אבל איך עושים את זה בעצם? איך אני לוקח בן אדם שהוא יותר ביישן, אתה מכיר את האנשים האלה בטח שאומרים, אני לא למכירות ואני פחות מתחבר, ועושה איתם את כל הרצף הזה ומביא אותם בסוף להיות מוכרים טובים. כי, כי סיפור כמו שאני מספר כרגע, שישר באתי והטרפתי את הטלפ זה לא הסיפור הרגיל. גם מקודם אמרת שתראו אותי, אני הייתי על סף פיטורים, הייתי yeah, בסטייט yeah, מאוד yeah. גרוע, ואז... ואז הצלחתי למכור. אבל אני... אני אומר דבר כזה, אולי באמת היית במצב רגשי לא יותר מדי מאפשר, אבל את הכישרון ואת היכולת היו לך. ואז עכשיו מישהו ששומע אותך לצורך העניין, כי אני אשמח שתשפוך על זה אור, מישהו שאומר, רגע, אז... אז אולי אני באותה פוזיציה, אבל אולי זה באמת לא את הפוזיציה. אתה מבין, אם יש... משוע... את... מאזינים עכשיו ששומעים אותנו ולא מצליחים, נגיד, למכור. Okay. אז uh, אני אחדד את הנקודה, גם לגבי מה שאבי אומר. סתם נגיד דוגמה קטנה שאני יכול להגיד לך מה הייתי עושה עם הנציגים. מן הסתם, אתה יודע, כל אחד זה היה עבודה שונה ואחרת, אתה לא עושה עם כולם אותו דבר, אבל uh, היו נציגים שהייתי אומר להם, מחר אתה עושה שיחת בוקר מול כולם, אתה יודע, חמש, עשר חבר'ה, כמה שיש לנו במוקד, והבן אדם, אתה יודע, יש לו פחד קהל, הוא רועד, <אז> אתה, <אז> אתה יודע, גם אם זה חמש, עשר אנשים, פעם ראשונה עכשיו, שים אותו מול קהל, הבן אדם, כולם, אז יאו, הוא בסטרס, הוא ככה הוא לא, זה. אתה יודע מה קורה לו אחרי השיחת בוקר? אתה יודע איך הוא עולה לטלפון? ג'ורדן בלפורד. זה סתם נגיד דוגמה <laughs> קטנה שאתה עושה עם בן אדם. כל אחד, וצריך לדעת לזהות את הנקודות שלו, איפה בעצם אתה עובר על המשבר הזה שלו, כי בסופו של יום כולנו מוכרים ביום-יום. כולנו מוכרים 24-7. הרי מה ההבדל בין שיחת מכירה להוציא עכשיו ליד בטלפון, לבין עכשיו חברה שלך רוצה סרט רומנטי ואתה רוצה סרט אקשן? יש מכירה, מי מוכר למי? החברה או אתה. מה ההבדל עכשיו שכנע את הבוס שלך לתת לאבא במשכורת או שהאיחור שלך מוצדק, יש פה מכירה, אז כולנו מוכרים 24-7 מה ההבדל? ברגע שאתה מצליח להוריד את המחסומים ואת הסינונים ואת העיוותים האלה לבן אדם שוב, כל אחד בדרך שלו, אם זה לזרוק אותו מול הקהל או משהו אחר או להוציא שיחת טלפון נגיד מול כולם, גם, זה קטע מגניב. הוצאת את כל החסמים האלה, הצלחת ככה באמת לשדרג את עצמך, וזרקו אותך למים העמוקים או שקפצת ראש בעצמך, אבל איך אתה יודע להפוך את זה למשהו שהוא לא מלאכותי. גם כשאתה בשיח עם בת זוג שתהיה לך, ואם אין לך עכשיו, או יש לך עכשיו, או עם חברים, או שאתה רוצה לשכנע מישהו, או שאתה בשיחת מיקוח ממש ממש קטנה, mm -hmm. ככה באיזה סמולטו, ככה באיזושהי חנות שאתה קונה איזשהו משהו קטן, איך אתה הופך את זה למשהו שהוא לא מלאכותי, שהוא לא נראה מכני, שהוא נראה חלק ממך, שהוא זורם, שהוא הרמוני? מעולה. הרי מה זה מכירות? בסופו של יום אני אומר, זה תקשורת מול בני אדם. שוב, כל יום אנחנו מתקשרים עם אנשים. איך אתה הופך את זה לאמיתי? אתה מדבר בטלפון עם הלקוח, עם הליד כביכול, כמו שאתה מדבר עם חברים ומשפחה. מה ההבדל? אני אומר דבר כזה, ליד לפני שהוא ליד, הוא בן אדם. לקוח לפני שהוא לקוח, הוא בן אדם. אז כאילו, למה שתדבר איתו בצורה שונה? למה אתה צריך משחקים ותחפושות וטריקים? כאילו, עכשיו אני שואל אותך שאלה, אתה עכשיו מתקשר לאבי, אתה אומר לו, אבי, בוא נצא היום, לא יודע, לבר הזה בראשון, לבירה. אומר לך, תשמע, לא בא לי, מה אתה אומר לו? שואל אותו למה הוא לא רוצה. תודה רבה. אז למה לא לשאול את הלקוח? למה לא? בן אדם אומר לך, לא משנה, אני צריך לחשוב, לבדוק, יקר לי, זה, כל מיני חרטות והנפצות. אוקיי. למה לא לשאול אותו פשוט? למה אני צריך לעשות טריקים ומשחקים? מה ההבדל? מה ההבדל לשכנע את אבי עכשיו לבוא ליציאה, לבין לשכנע את הבן אדם שאני הבן אדם הנכון בשבילו, בשביל לא משנה, ייעוץ מכירות, הדרכות או, או כל אחד במה שהוא מוכר? אז אתה בעצם, בגישה שלך בעולם המכירות, או לעובדים שלך, או בחברה שלך אתה אומר, כמה שפחות משחקים, כמה שיותר אותנטיות. כן. לעבוד דוך מול, מול הלקוח ולהסתכל עליו כבן אדם בסופו של דבר. בדיוק. כי בסופו של יום כולנו בני אדם, ומה בני אדם רוצים? בני אדם אוהבים שמקשיבים להם, בני אדם אוהבים שמצחיקים אותם, בני אדם אוהבים את החיבור, את האנרגיה, הרי מה זה ישראלים במיוחד? אנחנו, אתה יודע, המדינה עמך, אנחנו לא עכשיו איזה יפן או שוודיה, אנשים קרים. ישראלים נפגשים בחול, מה הדבר הראשון ששואלים? מה עשית בצבא? Okay. איפה היית בבית ספר? אנחנו אוהבים את זה. אז למה לא להיות כאלה? למה אנחנו צריכים לשחק את הרשמיים וכל מיני חרטות של משחקים והנחות? אני לא מאמין בזה.